אבנר פרץ, שלום. שלום וברכה. ברוך הבא למעלה אדומים, למכון מעלה אדומים. תודה רבה, מפעל מאוד יפה. אתה למדת מתמטיקה, נכון? אני עשיתי תואר ראשון ותואר שני במתמטיקה, הייתי איש הייטק, הגעתי לתפקיד של סמנכ"ל של מלאם, שזה היה מרכז המחשבים הממשלתי, והייתי מעורב בהקמת כמה ממערכות המחשוב המרכזיות של מדינת ישראל. מה מביא אותך פתאום לעסוק בלדינו? ההתעסקות בלדינו הייתה תמיד, השאלה מה מביא אותי לתפנית המקצועית הזאת, להסבה, שנטשתי תחום כל כך מבטיח כמו ההייטק, והלכתי לעשות דוקטורט בתחום הזה, והקמתי את המכון, ועשיתי כל מה שעשיתי ב-20 שנה. קיצור, אפשר לומר משוגע, כי מי נוטש היום מההייטק והולך לתחום שפרנסה ודאי לא מצויה בו, ויוקרה די מצומצמת. מתוך נטיית הלב. אוקיי. נטיית הלב. מה אומר? תראה, אני לא גדלתי במשפחה שבה דוברה הלשון הזו בבית. אני כבר דור שביעי, שמיני פה בישראל, בשנה הבאה אם לא 200 שנה לישיבתנו בירושלים. אבל קלטתי את השפה, משהו מהשפה בחוג המשפחה רחב יותר. ולכן אולי זה חשוב, הגישה שלי איננה מתוך נוסטלגיה, שזה גישתם של מרבית האנשים שנורים אחר הלדינו, זה לפעמים נוחם על כך שהזנחנו, יכולנו לקלוט יותר מסבא וסבתא, לפעמים זה געגועים על משהו. זה די מצומצם אצלי, זאת אומרת אותי מעניין הערך נטו שיש בשפה הזאת, ומתוך כך גם כיוונתי את דרכי לאפיקים לא רגילים, והם של חיסוף הקלאסיקה שבלדינו ויצירת הדורות ולא ניסיון הזכרות בזיכרונות ילדות, למרות שעסקתי כאן, אם אני אפרט עוד מעט, לא מעט גם בתחום הפולקלור. מה הייתה נקודת המפנה שהביאה אותך לפעול ממש ולהקים את המכון? תראה, הנקודה המסוימת, אני הייתי כאן, נוסף לדברים שאמרתי, אני הייתי גם מייסדי מעלה אדומים לפני 37 שנים. היום אני עוסק, מקים את התיעוד, את ארכיון העיר מעלה אדומים. אני עמדתי בראש קבוצת המתיישבים שעלתה כאן להתיישבות 23 משפחות לפני 37 שנים בנר שביעי של חנוכה תשל"ז, דצמבר 1976. היום זו עיר של 40,000 תושבים. אני מילאתי אחר כך תפקיד של ראש המועצה בהתנדבות, ובאחד הימים פנה אליי מנכ"ל המועצה, היה תחילה מזכיר, מנכ"ל המועצה. המועצה הפכה אחר כך לעיר, אני שימשתי תקופה קצרה כראש המועצה. פנה אליי מנכ"ל המועצה ישראל גולדשטיין, ואמר לי, העיר הזאת זקוקה חוץ מאשר תנופת הבניין האדירה והגדולה שלה, והמוסדות הרגילים המתבקשים, גם תרבות. אז יש לנו את ישיבת ההסדר ברכת משה, שאני הייתי מעורב בהקמתה במעלה אדומים, והוא אמר, אתה עוסק, יש לך תחום עניין גדול מאוד שנקרא לדינו. בוא תהפוך אותו גם כן לאיזה אבן פינה תרבותית פה בתוך העיר מעלה אדומים. פיתני ואיפת, אני אין לי יודע אם זה לטובה או לא לטובה היום. מדי פעם אני מבקר כאן ואני שופך עליו את חמתי על זה שהוא גרע אותי לתוך העניין הזה. אבל זו הנקודת הזמן שבו, אני גם עדיין לא התנתקתי אז אגב מסוכריי, אבל הקמתי כאן את המכון הזה, לאט לאט הוא בלה אותי. באחד הימים הייתה כאן פרופסור תמר אלכסנדר, והיא אמרה לי, ראתה מה שאני עושה, ואמרה לי, אבנר, מדוע לא תעשה דוקטורט בתחום הזה? אמרתי לה, תשמעי, תמר. ניסיתי לעשות את זה, אבל בכל מקום אומרים לי, יש לך תואר שני במתמטיקה, תעשה קודם תואר שני בספרות, ואחר כך, זה אני לא, אמרתי, אני לא מוכן לחבוש שוב את ספסל הלימודים, אני מרגיש שיש לי ידע ו... אפשרויות רקע מתאים כדי... אז היא אמרה, יש לנו את המלגה היוקרתית ביותר שקיימת בארץ, מלגת קרייטמן, שאוניברסיטת בן גוריון היא הרבה יותר ליברלית בעניין הזה ופחות מתקדקנית. יותר פתוחה, כן. אז, אבל היא אמרה, אבל אתה כבר איחרת, כמעט איחרת את המועד, כי בעוד שלושה שבועות סוגרים. אמרתי לו, אם, אז אני מגיש עכשיו. באמת, תוך שבועיים שלושה השגתי את כל ההמלצות, הגשתי את הבקשה ושכחתי מזה. התייעצת עם המשפחה, עם אשתך? לא, לא התייעצתי, לא.
תשמע, זה היה לימודים בשלב הראשון, וזה לימודים במנגה נדיבה ביותר, שמאפשרת לך להתפרנס. אילו לא הייתי מטופל במשפחה כבר, אז בכלל זה היה גן עדן, מלגה כזאת יוקרתית למשך 3 שנים רצופות, משכורת חודשית קבועה. ניסיתי, עשיתי מה ש... הגשתי את הבקשה, ולהפתעתי הרבה, ערב יציאתי לספרד, לעניין אחר, קיבלתי את ההודעה שהתקבלתי. אז התחלתי, אז צריך להתחיל לחשוב מה לעשות. אני יצאתי לספרד במלגה של ממשלת ספרד למשך כמה חודשים, והמטרה שלי הייתה אז לשקוד על הגהה והוצאה, לקראת הוצאה לאור של הקופלוסר יוסף הצדיק. יצירה שמשכה את ליבי מאוד באיכות הספרותית הגבוהה ביותר שלה, ומצאתי את הצילום, העותק היחיד שקיים בעולם של המהדורה הראשונה, מיקרופין במכון בצבי, והם אפשרו לי ברוב טובה לצלם מתוך זה, ותרגמתי את כל היצירה. עדיין מבלי מחשבה של כיוון מחקרי, ושיתפתי בזה את ידידי פרופסור יעקב חסן המנוח, שהוא, היצירה הזאת הייתה בבת עינו. והגעתי לספרד כשבאמתחתי כבר האישור לעשות את הדוקטורט, רק צריך לחפש נושא. ישבתי עם יעקב חסן, זו הייתה חוויה בפני עצמה, לשבת שם במכון אריאס מונטנה במדריד, עדיין במשכנו הישן, בינתיים עבר מקום. הוא יושב במין חדר נזירי, אפל למחצה ושוקד על מעשיו, ואני הצטרפתי, הוא קיבל אותי בשמחה, בגלל העניין המשותף שלנו. ואז החלו בינינו שיחות וויכוחים, לפעמים ויכוחים עד לב השמיים, ויכוחים ידידותיים מאוד, אבל על כל מה שקשור ביצירה. ואני הקטן שרק מזה מקרוב בא אל היצירה האדירה הזאת, עומד מולו, שהוא כבר כמעט 20 שנה עוסק ביצירה, וכל הזמן מחכה לעוד משהו כדי להגיע אותה להוציא לאור. בכל אופן, בסיום, אחרי שבועיים ימים שישבתי אצלו, צריך היה קצת להינפש מהשן הסיגרים הכבד שמילא את חלל החדר, והביא עליו בסופו של שמון גם את קיצו, ויצאתי לסלמנקה. באיזה שנה רק תמכן לסלמנקה? זה היה, וואה. זה היה ב-70 ו... 17 שנים, משהו כזה, זה היה סמוך לרצח רבין, עכשיו אני נזכר, כן. 17 שנים. לקראת צאתי לסלמנקה, שוחחנו שוב, באתי להיפרד ממנו, אחר כך חזרתי שוב. ואז הוא אומר לי, אבנר, אנחנו כזה מדברים על אברהם טולדו, מחבר, נכון, שבשניים מבין חמש המהדורות של היצירה הזאת, מופיע השם אברהם טולדו בלי שום אינפורמציה נוספת. מניין לך שהוא חיבר את כל היצירה האדירה הזאת כולה, 2500 חרוזים עם 25 שירים משובצים איתו? לא, אינני יודע מדוע הוא שאל את השאלה הזאת, אבל איך הוא עם השאלה הזאת יצאנו, והוא ברוב נדיבותו נתן לי צילומים של כל חמש המהדורות של היצירה, מהמאה ה-18 ומהמאה ה-19, ועם זה, מצויד בזה, הלכתי לסלמנקה. הגעתי לסלמנקה ערב שבת ממש, ומחר שאני שומר שבת, אז בשבת לא יכולתי להתחיל לעבוד. לקחתי איתי את הערימת המהדורות האלה, והתיישבתי באחד הגנים של סלמנקה, והתחלתי לעיין, ופתאום איכשהו, בעיקר כשאני מגיע לשירים המשובצים, יש שם 25 שירים המיועדים לביצוע על פי מכה ולחן וכן הלאה בתוך היצירה כולה, העיניים שלי צדות פתאום אקוסטיכון, אברהם, טולדו, שבור, קצת שאין הזמן עשתה, חילופי שורות, חצי ולדוי, ועוד ועוד ועוד. אמרתי, רגע, אני צריך לעצור בעניין הזה, ואיכשהו זה התקשר לשאלה שאלתי חסן. התיישבתי שם בחדרי במלון ליד הכיכר הנפלאה, יפה ביותר, אני חושב, מבין הפלאסס של ספרד, הפלאס המיור של סלמנקה, ועבדתי שם מבוקר עד ערב, כששוב אני מביא איתי, מאחר שאני לא למדתי פילולוגיה בצורה מסודרת, אז יכולתי לדלג על כל מיני
מסורות מאובנות של פילולוגים, ולהביא את הידע שלי מתוך עולם המחשבים. לקחתי איתי מחשב נייד, שזה היה די נדיר אז. ניסיתי ללכת לשבת בספרייה היפהפייה של אוניברסיטת סלמנקה, אחת העתיקות בעולם, ולא היה לי אפילו שקע לתקוע את המחשב. אז אמרתי, אני אשב במלון, מה אני צריך את זה? ושם בניתי חמישה טורים מקבילים זה לזה של, אחר שכבר היה מוכן איתי לקראת הוצאה לאור, שזו הייתה הכוונה המקורית שלי, אז שכפלתי את הטור הזה, ואז ישבתי עם העותקים האלה והתחלתי לשתול פנימה בצבעים שונים את ההפרשים בין המהדורות השונות. בדרך כלל מה שעושים פילולוגים, הם מושנים נוסחה ולמטה חילופי גרסאות, חילופי גרסאות, ואני עשיתי בצורה סינופטית שמאפשרת לך במכה אחת לראות את ההבדלים, ובאמת מהר מאוד העליתי ממצאים שהדהימו אותי, ואני מקצר, זה סיפור, חזרתי למדריד ואמרתי ליעקב, יעקב, אתה זוכר, אתה שאלת אותי האם אברהם טולדו חיבר את כל ה... הוא כבר לא זוכר את זה, אני לא יודע. אמרתי לו, כן, אז הוא אומר, אז מה? אני אומר לו, בוא תראה, לוקח אותו אל המחשב, מכניס את הדיסק, עדיין לא היה דיסק און קי, או דיסקט, אני יודע, ואני מעלה לפניו את העבודה שלי, לא מדורת חמישת הטורים, אלא השירים האלה, ואני אומר לו, הנה קרוסטיקון, אתה רואה? אברהם, וכאן יש תו, תתוו, למדיו, טולדו, ועוד אחד, ועוד אחד. ואני מסתכל בו, זה מין אלם, דממה, אין תגובה. אמרתי, לא יודע מה, קלקלתי משהו, עשיתי משהו לא בסדר. ואז הוא פתאום אומר לי, אחרי ירור, כל שאומר לי, אתה עושה לנו בעיה. ברגע שהוא אמר לי, אתה עושה לנו בעיה, אני הבנתי שאני על הסוס, תכף אני אדבר. ואמרתי לו, למה? הוא אומר, תראה, אנחנו כבר אוטוטו גומרים את המהדורה המדעית, הביקורתית של היצירה, ואתה מחדש לנו כאן דבר, אני לא שמתי לב לכל הקוסטיקונים האלה, משהו כזה, ואני איכשהו צריך יהיה להסתמך על מישהו. אמרתי לו, אין בעיה, אני אעשה דוקטורט על היצירה הזאת. זו הייתה חוצפה מהדרגה הראשונה מצידי, ותוכל לצלטט את זה כמה שאתה רוצה. והוא יכול היה לזרוק אותי מכל המדרגות. כי יש חוקרים כאלה שמי שנכנס לחלקת האלוהים, פוסע על תוך התחום שלהם, בצדק, במידה רבה, אבל הוא היה אדם מספיק מבוסס במחקר שלו, והוא לא דחה את זה על הסף, הוא רק שאל אותי, מה החידוש? ואז התחלתי להסביר לו מה הכיוון, הראיתי לו את המהדורה של חמשת הטורים. עכשיו, הוא לא היה מבוגר ממני בהרבה, הוא אומר לי, אתה יודע, אבנר, בשיטה הזאת אני אעבוד בגלגול הבא. זה נוגע אחר כך לדברים שאני עושה כאן, שאני מביאתי את הרקע שלי בניתוח מערכות ובמחשוב, ושוטל אותו עמוק עמוק בתוך חקרי הלדינו, ואני חושב שאני מקדם את התחום הזה. זה המשך אחרי 15-17 שנים. וזהו, זה הייתה, הוא ברוב טובו הסכים להיות יועץ שלי בעבודה, ואז חזרתי לארץ והתחלתי לעבוד... הגשתי את הצעת המחקר והתחלתי לעבוד על זה, ואני חושב שיש משהו ייחודי בדוקטורט הזה שאני עשיתי. זה כבר אמר לי חיים באר, שהיה באוניברסיטת באר שבע, בן גוריון, והיה נוכח בזמן שאני הצגתי יחד עם דוקטורטים אחרים את ההצעה שלי. אומר, תשמע, היום לא כותבים דוקטורטים כאלה, היום אתה תופס את הצ'וקצ'יק של הקומקום ועל זה אתה עושה מחקר שלי, והתפיסה, כפי שאתה מציג אותה כאן, היא תפיסת חובקת עולם, שזה באמת היו עבודות כאלה בעבר, וזה נכון. משום שאני לא התרכזתי ביצירה, היצירה באמת התגלתה כיצירה, אולי כפסגת היצירה, נאמר, הלא תורנית, למרות שהיא עוסקת בעלילות תנכיות, היא לא שייכת לספרות תורנית. פסגת היצירה בלדינו, ומכל מיני בחינות, גם בלשון שלה, גם בעיצוב הספרותי, וגם בשילוב הפנטסטי של, שבין נרטיב שהוא כתוב בחריזה, שזה עיקר הסיפור, ובתוכו משובצים מעין מחזה מוסיקלי, שירים שאמורים להיות מבוצעים, פיוטים, רומנסות, שירי אהבה, שמיועדים להיות מבוצעים לפי הנחיות שכתובות בראשי השירים. אז מתוך החשיבות של היצירה, אמרתי, אינני יכול להתמקד רק ביצירה הזאת, אני צריך לשקול לחשוב, לבחון מתי היא נוצרה, וזה היה החידוש הגדול, המהפכה שאני חוללתי.
שלקחתי את היצירה הזאת 100 שנים אחורה, כי משה אטיאס היה הראשון שהתעסק ביצירה הזאת, והוא החליט שהיא שייכת לספירה של המעם לועז, של החבורה הזאת שהחלה להשכיל, ששמה לה למטרה להשכיל את העם בלשונו שלו, אחרי שהעברית הלכה והשתקעה, הלכה והשתקחה, הוא ואברהם עשה, כל אחד בדרכו, יעקב חולי ואברהם עשה, ואטיאס בטבעיות רבה מאוד הדביק לשם גם את אברהם טולדו. ככל שאני התעמקתי במחקר, ואין לי לא כאן המקום לפרוס את זה, אני הגעתי למסקנה שהיצירה הזאת לא יכולה הייתה להיכתב, אפילו גם לא מבחינת האקלים הרוחני שלה, אבל גם מבחינות אחרות, מנקודת ראות פילולוגית, לא יכולה הייתה להיכתב במועד שבו אטיאס שלנו אותה. אבל למרבה הפה, לכל החוקרים, כמו יעקב חסן, הבכיר שבהם, דקדקו איתו כל מיני דקדוקי עניות על כל מיני דברים קטנים, אבל את העובדה הבסיסית שהוא אומר שאברהם טולדו פעל בקושטה, בסביבה של יעקב חולי, בראשית המאה ה-18, וכשפרסמו את הספר שלו ב-1732, לא הוסיפו אף מילה לחבר, כי שמו היה ידוע לכל. ואני הפכתי את הקערה על פיה, והגעתי למסקנה שכאשר יצא לאור היצירה הזאת ב-1932, כבר לא ידע אדם דבר אודות אברהם טולדו חוץ מאשר שמו, עד כדי כך הפריד מרחק בין תקופתו לבין התקופה שבה נתפסה היצירה לראשונה. בקיצור, שתתי את היצירה הזאת במאה ה-18, אבל אז נולדה בעיה, כי היצירה הזאת הופיעה בתוך איזושהי בדידות מזהירה, כי כל המאה ה-17, שבראשיתה אני הגעתי למסקנה, נוצרה היצירה, היא יש בה אלם דפוס, לא מגיעים לנו 7-8 ספרים בלדינו, זה הכל. גם בעברית מצומצם ביותר. אז התחלתי לחשוב מאיפה הוא בא, לאן הוא הולך. זאת אומרת, מהם המקורות שהוא ינק מהם? כי לא ייתכן שיצירה בשכלול, ברמת שכלול כל כך גבוהה, פתאום נוחתת לך ובלי שקדם לה משהו. אין דבר כזה בספרויות העמים, וגם כאן לא. וגם אלנה רומרו שהתעסקה, העלתה את השאלה הזאת. ואני הלכתי וחפרתי אחורה, ותוך כדי זה גיליתי רצף של יצירה קלאסית בלדינו למין התקופה שלפני הגירוש, עבור דרך הדורות שאחרי הגירוש עד לטולדו, ולאחר מכן בחנתי גם את השפעה אפשרית של היצירה שלו על הדורות שלאחר מכן. ודווקא את התקופה שחוקרים כמו יעקב חסן כינו תור הזהב של היצירה בלדינו, שזו התקופה שבה נוצר מעם לועז ועבודתו של אברהם מסע, אני ראיתי בה את תקופת, רואה בה עדיין תקופת הדקדנס הגדול של יהדות האימפריה העותמנית. זה נכון שעבודתו של אסר, עבודתו של חולי, יש להבין אותם על רקע התקופה והשתכחות העברית, אבל סך הכל לכנות דווקא את התקופה האומללה הזאת כתקופת תור הזהב, זה חוטא לאמת. ואני גם יצרתי איזה מין גשר שמדלג על פני התקופה הזאת ומראה את השפעתו של אברהם טולדו על תקופת ההשכלה שבאה לאחר מכן, אחרי ממחצית המאה או השליש האחרון של המאה ה-19, שכל מיני ענפים של יצירה שנרדמו לחלוטין בקרב היהודים הספרדים מתעוררים מחדש. ותוך כדי כך גם, וזה כל זה, זה מבוא לקראת מה שאני עשיתי כאן בתוך המכון, ותוך כדי כך גם הגעתי למסקנה שהייתה שגגה לא קטנה אצל חוקרים, אלה שכבר התעניינו בלדינו מעבר להיבט הפולקלורי שלה או התורני שלה, שסברו שהלדינו כלשון כתובה, כלשון ספר, כלשון יצירה, נולדת אי שם בתקופה הזאת, שמעתי 1728 נאמר, שהספר הראשון מתפרסם אחרי תקופת אלם ארוכה, אותיות רבי עקיבא נדמה לי, ואחריו מעם לועז, שרק הצורך העז לבוא אל העם בלשונו שלו העלתה את הלשון הזאת מלשון נעלי בית למעמד של לשון ספרותית. זה נראה בעיניי מופרך לחלוטין, ובאמת כל שלל היצירות שאני מצאתי שמובילות מהמאה ה-15 אל תקופתו של טולדו מעידות את ההפך. התחלתי לשאול את עצמי, מדוע הטעות האופטית הזאת? והמסקנה הייתה מאוד מעניינת, והיא גם כן קשורה בעבודתי כאן, והיא שביצירה, שראשית כל בקרב דוברי הלדינו, התקיימה במקביל
יצירה עברית שעליה כולם מדברים, אבל במקביל אליה נותרה חלקה מאוד ראויה ללשון, ללשון הדיבור היומיומית שלהם, נקרא לספניולית, לדינו, שהיא לא נדחקה הצידה ולא עוד, לא השאירו אותה במעמד נחות של לשון הבית, אלא גם בה הייתה יצירה בעלת אופי קצת שונה מזה של, של, של העברית. אז מה הסוד? מדוע השגגה הזאת? מדוע התאות האופטית? היא קשורה בתופעה שאנחנו מכירים בימי הביניים, בעצם במידה מסוימת עד היום הזה, והיא תופעה שנקראת דיגלוסיה. זאת אומרת שאצל עמים, בעיקר מהלשונות הלטיניות, אנחנו מכירים את זה, יש להגים שונים שמדוברים. כך זה באיטליה, למשל. הלהג של סיציליה לא יובן בצפון איטליה, או אפילו ברומא. להגים שונים, אבל מאחר שמדובר כאן בעמי תרבות שגם יוצרים יצירה, הרי בכל תקופה שהיא יש איזושהי לשון מופתית שהיא מיוסדת על אחד מהדיאלקטים האלה, ובה נוצרת היצירה הרשמית, נקרא לזה. באיטליה זה הניב הטוסקני, וזה בעקבותיהם של דנטה ושל פטרארקה, בעיקר יותר מאשר דנטה, שהם אימצו את הניב הטוסקני וכתבו בו, ומתוך כך הוא נעשה לניב הייצוגי של איטליה. עכשיו, אותו דבר היה בספרד. בספרד היו אפילו חילופים. בתקופה מסוימת, במאה ה-14, הייתה גייגו פורטוגז, שהיא ניב של פורטוגלית שמדובר בגליסיה. זה הייתה לשון המופת, ובה כתב גם אלפונסו החכם את הקופלס דל סנטה מריה. הוא לא כתב את זה בספרדית, כתב את זה בגייגו פורטוגז. אחר מכן, במאה שילי המאה ה-14, ראשית כמאה ה-15, הקסטילית כובשת לה את המקום. עכשיו שוב, להבדיל מהלהגים הקסטילים המדוברים, מדובר בלשון ספרותית. עכשיו, אדם בספרד, אני לא מדבר על יהודים, יכול היה לדבר באחד הלהגים המדוברים בספרד, וכשהגיע הדבר ליצירה ספרותית, הוא יישר קו עם הטון וכתב באותה לשון מופת. היהודים לא היו יוצאי דופן מבחינה הזאת. ועל אדמת ספרד הם כתבו, היו להם היבטים שהם, הם כתבו באותיות עבריות ולא באותיות לטיניות. כשהם עסקו בנושאים יהודיים, תנ"ך וכן הלאה, אז נכנסו לשם מילים, וכיוצא בלדברים. אותם התופעות שם, אבל הלשון עדיין הייתה לשון שהיא מקבילה מאוד ללשון הספרותית. וזה נמשך אחר כך בדורות הראשונים אחרי גירוש ספרד. עד כדי כך שיש יצירה שאני הוצאתי אותה לאור של ברטולומה דה נהרו, אקילנה, מחזה, שבגניזה בקהיר נמצאו שרידים שלו, מודפס בוונציה בשלהי המאה ה-16, סמוך לשנת 1600, באותיות עבריות, ונשלח כאן כמובן למזרח. עכשיו, הוא כתוב בלשון ספרדית גבוהה מאוד, אני התקשיתי כשהגעתי אותו לעברית, והיה ציבור של אנשים משכילים שדיברו בבית בלהגים הספניוליים שלהם, אבל היו מסוגלים לשמוע ולעקוב אחרי יצירה, כי אם מפיסים יצירה כזו זה כדי לבצע אותה. וזה מראה שהתקיימה דיגלוסיה גם אצל היהודים. אברהם טולדו מציין כבר את התופעה של התגברות ההשפעה של הלשון המדוברת על הלשון הספרותית, ואז הוא מהווה גשר בין אותה התופעה של כתיבה ספרותית בלשון משותפת לכל דוברי הספרדית בספרד, בדרום אמריקה ומגורשי ספרד, לבין התופעה המאוחרת יותר של הלדינו כמו שאנחנו מכירים אותה. יעקב חולי כותב בהקדמתו למעם לועז, שנכון, יש ספרים, למשל הוא אלמוסנינו, רבי משה אלמוסנינו, שכתב את הספר, איך זה נקרא? מרח לי כרגע השם, הוא אומר, אבל הוא כתוב בלשון קסטילית נקייה שדוברי, שהלשון שלנו כביכול התקלקלה, אנחנו לא מסוגלים לקרוא אותה. אבל מה שמדבר הוא בעצם זה על תופעה שאני דיברתי, על כך שהמשכילים בקרב היהודים חיו בדיגלוסיה, הייתה להם לשון הבית הספניולית, והייתה להם לשון, לשון המופת שבה הם היו שותפים לכותבי ספרדית במקומות אחרים. ולאט לאט הלכו הדברים והתמזגו, ההתנתקות מספרד הלכה וגדלה, ההשפעה נמשכה עוד אל המאה ה-16, והמופיע אמרתו לזה. זו התמונה. עכשיו למכון כאן. את המכון הזה,
התחלנו מזה שאני הסעתי אותו בהשפעתו של ישראל גולדשטיין, מנכ"ל המועצה, ושהוא גרר אותי לכך שהתחלתי, עשיתי דוקטורט, וזה כבר הייתה דרך שאין אין נסיגה ממנה אחורה, זאת אומרת, אתה לא יכול לחזור. אתה צריך במקצוע כמו הייטק, אתה צריך להתעדכן כל הזמן. מה שנשאר לי זה תפיסת העולם כמנתח מערכות, שאפשרה לי, שהיא עד היום חלק מהרקע שלי, הרקע המקצועי, שאותה אני מפעיל כל הזמן גם במחקריי. לשם מה הקמתי את המכון הזה? המכון הזה הוקם כזרוע ביצועית של ספרד. ספרד, העמותה לטיפוח המורשת הספרדית יהודית, שאותה יסד משה שאול לפני 30 וכמה שנים. ואיכשהו אני מצאתי, הוא הצליח לגייס אותי לעניין הזה. היו לנו, אני לא יודע אם אתה זוכר, מפגשים חברתיים כאלה שבהם... המפגש הראשון היה אצל הגברת ישעיה, אלמנתו של ישעיה, מנהל המחוז של משרד הפנים בירושלים, ובסלון שלה היה המפגש הראשון, ואני גם כן, משה שאול הזמין אותי לשם. צריך לזכור שספרד החלה לפעול בתקופה שבאף אוניברסיטה בישראל לא הייתה שום פעילות. בכל היתר, אני יודע, קצת שנים אחדות אחר כך, שמואל רפאל התחיל לעשות את הדוקטורט שלו, הגיע דוד בוניס, פרופסור דוד בוניס, שהוא גם כאן, מארצות הברית, ועד היום זה נשאר מצומצם ביותר באוניברסיטה העברית שמלמדים את השפה כולה. היום התמונה היא קצת שונה, היא הרבה, בעיקר בכל המור באוניברסיטת בר אילן, אבל אז זה היה בעצם הגוף היחיד, והורגש צורך, לפי דעתי, לפי התחושתי, זה לצד הפעילות הפופולרית, הוצאה לאור של הקי ירושלים, ועבודה בכל ישראל, לעבודה יותר מדעית. ולכן אני... אולי מתוך הרקע שלי וצורת החשיבה שלי, החלטתי להקים את המכון הזה כזרוע יותר מדעית, נקרא לזה, של ספרד. ובאמת במשך שנים, עד לפני 4 שנים, היא הייתה כפופה. אתה תראה בשלט בחוץ, עדיין כתוב ספרד העמותה. אבל זה לא התחיל במחקרים מדעיים, זה התחיל בעבודת הצלה. המפעל הצלה כבר היה לספרד מפעל אחד גדול, וזה מה שנקרא מפעל הפולקלור. בשיתוף עם כל ישראל החלו להקליט, החל מ-1978 עד אמצע שנות ה-80, 2,833 שירים מפי כ-300 אינפורמטים, עבודה חשובה מעין כמוה, שמשה ראה אותה כהמשך לעבודתו של יצחק לוי, אבל להבדיל ממנו הוא לא עשה את זה באופן פרטי כמוסיקולוג, אלא במסגרת כל ישראל. אבל אני חשבתי על מפעלי הצלה גם בכיוונים אחרים, של החומר הכתוב. ולכן החילותי כאן בהקמת האוסף, רוצה שניגש כאן. אחד הצעדים הראשונים שלי עם הקמת מכון מעלה אדומים, ואני חייב לומר, העירייה הקצתה לי כאן את השטח, את המקום, תחילה חדר קטן, עד שהגענו לכאן, במסגרת, בתוך החדר הזה, המקדש מעט הזה, החילותי באיסוף ספרים. זה החל מאוסף פרטי שלי שעמד על כ-300 כותרים, שזה גם כן מספר הגון ויפה. זה הגיע היום, אני יכול להגיד כאן, בתוך הספרייה כולה, אפשר לראות גם את המדפים למעלה, פה, שם, ל-1,400 כותרים, שזה אחד מהאוספים, שלושת האוספים הגדולים בעולם. משתווה בהיקפו לאוסף של מכון בן צבי. הוא שני בגודלו לאוסף הגדול של האוניברסיטה העברית, של בית הספרים הלאומי, שמכיל למעלה מ-2,000 כותרים. בתוך האוסף הזה יש ספרים נדירים ביותר. אני עומד כאן מול הארון של המעם לועז. המעם לועז הייתה הצלחה מולית, אפשר לומר, מסחררת, בעיקר במאה ה-18, במאה ה-19. עד שהיא ירדה ממעמדה עם בו תקופת ההשכלה בשליש האחרון של המאה ה-19, אבל זה אומר שהיצירה הזאת ראשית כל הודפסה בכרכים בפורמט גדול. כאן אנחנו רואים את המהדורה, זה לא מהדורה ראשונה, זה מהדורה אולי הגדולה ביותר והנאה ביותר של אורטה קיוי בקושטא 1823. הנה השאר קצת פגום, ורואים כאן שזה פורמט של ספרי גמרא. זה מראה על הערך שייחסו
ליצירה הזאת. אני כתבתי על כך בדעת לנבון שהוצאתי, על, על, על תפיסת העולם שעומדת מאחורי היצירה הזאת ועל היומרות התורניות הגדולות שלה, וזה מצא בפיתויו בין היתר במהדורות האלה. עכשיו, מהכרך הראשון, מעם לא עז בראשית, שיצא עוד בחייו של רבי יעקב חולי 1730, נתפסו 10 או 11 מהדורות, וכולן נמצאות כאן בתוך בתוך הספרייה. גם מה שכתוב כאן, מסכת ברא קמא, זה לא מסכת ברא קמא, זה בעצם כרכים שמחכים עדיין לכריכה מחדש של המעם לא עז. בין היתר נמצאת כאן המהדורה הראשונה, המהדורה עצמה היא במצב לא איי-איי-איי, כי הרבה ידיים, היא עברה הרבה ידיים. אפשר לראות כאן את השטיח האופייני לכל פרשה. זוהי המהדורה הראשונה, ועליה אני הסתמכתי כשהוצאתי את דעת לנבון. אז יש כאן אוסף שאני חושב, זה חמישה חומשי תורה וספר יהושע. כי המאה המלועז, הספרים שהתחברו במאה ה-19, אני יכול לראות כאן, הנה אני מחזיק כאן את מעם לועז ישעיהו, כבר הפורמט מצביע על כך שאין לו יומרות כמו למעם לועז הקלאסי. אתה לא תראה כאן את שפע המובאות אצל יעקב חולי, 222 מקורות שהשתמש בהם לכתיבת היצירה. כאן מופיעים רבנים משכילים שכותבים עם אספירציות הרבה יותר קטנות, נמוכות, שמנסים להמשיך איכשהו את המפעל הזה. בכל אופן, גם אלה מיוצגים כאן. המהדורה הראשונה, מהדורת פרארה, יש לי רק... במהדורת פקסימיליה, שיצא לאור בספרד, אבל אפשר להתרשם מהספר. עכשיו, בכל זאת, המהדורה הזאת מיוצגת, גם המהדורה המקורית מיוצגת פה, בספריית מעלה אדומים. זה השער המיוחד של המהדורה הזאת, יצא בפרארה 1553, כתובה באותיות גותיות עדיין. והנה, אם תפנה את המצלמה אל הקיר, מתוך אותה מהדורה מפורסמת שהרגע ראינו את הפקסימיליה שלה, מהדורת פרארה, והדפים האלה, שיש לי עוד דפים אחדים נמצאים כאן בתוך המכון, הם נלקחו מתוך כריכה של ספר כתב יד תימני. איך הגיע תנ"ך בספרדית, באותיות לטיניות גותיות, אל ירקתי תימן? זה שיהודים נוהגים כבוד בכל דף מודפס, אנחנו יודעים, אבל זה די מפליא, די מפליא, כן? כן. כאן אתה יכול לראות דף מודד מתוך התכתבות קורספונדנציה מסחרית מהמאה ה-16, 1560, 1570, זאת אומרת כבר קרוב ל-450 שנה, שהוצא גם כן מתוך כריכה של ספר. עכשיו, מדובר כאן בתלמיד חכם שיושב בקושטה, הוא מנהל תכתובת מסחרית עם כל אגן הים התיכון, הקשורה בסחר בבדים. בדים שמקורם באנגורה, שזה אנקרה, שאותם הוא מייצא לנמלים שונים, בוונציה, בסרייבו, ממש רשת פרוסה. אנחנו יודעים שהיהודים הספרדים, מתוך ההתפשטות שלהם על פני קהילות שונות, ניצלו והפכו את זה למנוף כלכלי. אותו דבר קרה גם ליהודים הספרדים פורטוגלים, פורטוגזים באמסטרדם ובהמבורג, שהם מראשוני הסחר הבינלאומי. אז כאן יש לנו התכתבות, וזו התכתבות של אדם שהוא תלמיד חכם, כתובה בסולטריו, וגם היא הוצאה מתוך כריכה של ספר. עכשיו, הכתב הזה, כתב הסולטריו, שעבר גלגולים שונים, הוא היה כתב הרהוט שבו השתמשו יהודים בכל רחבי הפזורה הספרדית והמזרחית, המגרב והמזרח, ככתב, מה שקוראים הכתב הרהוט, הכתב הקורסיבי. אנחנו היום משתמשים
לצורכי יומיום בכתב קורסיבי אשכנזי. והיה גם כתב קורסיבי תימני, והיה גם כתב קורסיבי צרפתי. בכל אופן, בעבר זה היה כתב שתלמיד, שאנשים משכילים שלטו בו, ובמאה, בראשית המאה ה-20, גם בנות שקיבלו השכלה, למדו אותן לכתוב בטיפוס מיוחד של הסולטריו, והן יכולות היו להתכתב עם ארוסיהן שנסעו למדינות הים. והנה לא עברו עוד 2-3 דורות, וידיעת הכתב הזה השתכחה לחלוטין, ואנחנו היום קומץ של אנשים וחוקרים שיודעים לקרוא לדינו בסולטריו באותיות בכתב הזה. דוקטור דוב הכהן הוא אחד מהם, ואנוכי, ועשיתי מאמצים במסגרת, תכף אני אדבר על הוצאה, בפעל הוצאה מן, שניהל חיים נחמיאס, אביו של פרופסור שלמה, השופט שלמה נחמיאס, היה מגויס לצבא הטורקי, מסמך חשוב ממדרגה ראשונה, כי אין לנו עוד שום עדות מבפנים, מתוך הצבא הטורקי, מהעמליה, זה צבא העזר שאליו גויסו היהודים, על התלאות שעברו עליו, הוא ניהל יום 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 ממן, אחר כך העתיק אותו במחברת, ואני הוצאתי אותו לאור, דף מול דף, okay. שורה מול שורה, פענוח של הסולטריו. מול עברית שם. ולא עברית, לאותיות מרובעות, לאחר מכן תעתיק, תרגום לעברית, תעתיק לאותיות לטיניות, וכל זה מתוך איזושהי תקווה, שימצאו סטודנטים שירצו ללמוד את ה... זה לא, לא פשוט, זה לא כתב שאתה לומד אותו פעם אחת, כי... הוא הסתרע על פני מאות שנים, ויש וריאציות ושוני לא מעט. כן. כן, פתחנו במטרה הראשונה שהייתה איסוף ספרים, והצלה מתהום הנשייה. ספרים התחילו להגיע אליי בצורה לפעמים כואבת, הייתי אומר. יום אחד, אני עוד הייתי סמנכ"ל של מלאם, והספרנית של המרכז, מרכז המחשבים הממשלתי, באחד הימים אמרה לי, ראה, ביתי, אנחנו גרים בשכונת קריית משה, וביתי בת ה-12 עברה על פני אחד מפחי השפעה שלה, של השכונה, ובצבצה, ראתה שמבצבצים מתוך פח הזבל, ספרים שנראו לה כספרי קודש. מצאה שם שני ספרים, הוציאה, היא לא ידעה לקרוא את זה, כי זה לא, היה כתוב באותיות עבריות, אותיות ראשי, אבל לא בעברית, והיא הביאה את זה לאמא. והיא ידעה איכשהו שאני קרוב אצל הנושא הזה מסע. בשבילי זה היה, אני לא ידעתי אם לבכות או לשמוח. לבכות על כך שעלה לו עלה להם לאוצרות אבותיי. ולשמוח, משום שזה היה אבן הפינה הראשונה לאוסף הגדול שהראיתי לך של ספרי המעם לועז. איתם התחלתי. אז הבינותי מתוך זה שאנשים מדי פעם בניקוי הפסח, או כאשר נפטר אחד הזקנים, משליחים, פשוט משליחים את הדברים כחפץ, ככלי אין חפץ בו. ולכן התחלתי במפעל הזה, ויצרת, כל עוד היו לי תקציבים לרשותי שיכולתי באמת לרכוש, אז נמצאו גם אנשים שחיפשו בעבורי ספרים. יום, באחד הימים אני סובב לי במאה שערים, באחת מחנויות הספרים הישנים, וניגש אליי איזה אברך, אבדקן, ואומר לי, אתה מתעניין בספרי לדינו, נכון? אמרתי לו, נכון, מאיפה אתה יודע? אמר, לא משנה. במקום שאתה תלף ותקנה את זה, הוא נקע בשמו של איזה סוחר גדול. למה שאני אמצא את הספר, אמכור לו, והוא יוסיף לך 700% מכל... תקנה ישירות אצלי. וכך התחלתי באמת ליצור קשר עם בחורי ישיבה, שלא היו סוחרים גדולים, אבל יתרו בשבילי ספרים שונים. באחד הימים, אני רגע קוטע כאן, מתקשר אליי אחד מהסוכנים האלה שלי, וקבענו כארגננו פגישה ביום שישי במאה שערים, גאולה, כיכר השבת כניסה לחוף גאולה שם, לחברו של אותו בחור הייתה, יש חנות ספרים, ספרי קודש, בירקתי, באפלולית של ירקתי החנות היינו נפגשים, והוא היה מביא שקית ניילון, מתחיל מראה לי הספר, ואני כבר מורגל, אומר, זה לא מעניין, זה כבר יש לי 10 עותקים, זה אני אקח, זה אני אקח, זה אני אקח. פתאום אני נעצר, משום שהוא מראה לי קומץ של קרקרעים. מה שאתה רואה כרגע, אלה הם הדפים אחרי שניקיתי אותם ושקעתי אליהם הרבה זמן, והם נראים כל כך בהירים ויפים.
אבל גם באפלולית החנות אני הבחנתי שלפניי דבר יוצא דופן. ואני אסביר מדוע. החל מהופעת המען לועז, שם? הופעת... אנשים תוהים על שימוש כתב ראשי בספרות לדינו, בעיתונות לדינו, עד הדור האחרון, בסלוניקי, העיתונים האחרונים שהודפסו, עד בו הנאצים, הגרמנים הנאצים, הודפסו באותיות ראשי. זה דבר מופלא. אני חושב שזה היה מאז ומעולם. זה לא נכון. המסורת לכתוב ולהדפיס ספרים בלדינו בכתב ראשי החלה פחות או יותר עם המעם לועז. כי המעם לועז הוא באמת הודפס באות ראשי. והספר קנה לו מהלכים בצורה כל כך חזקה בקרב קהילות הספרדים שהתרגלו לכך. וכשאברהם מסע הוציא סמוך להוצאת המעם לועז את התנ"ך במהדורה חדשה, אחרי ששנים, דורות לא הודפס התנ"ך, החל מ-1740-43, הוא תחילה הדפיס את תרגום ראשי באותיות מרובעות מנוקדות. ובכרך השני הוא כותב שפנו אליו אנשים ואמרו שידפיס אותו כמו המעם לועז. וכך הוא עשה. ובאמת מאז זה נהפך לסטנדרט של הדפסת ספרים בלדינו. אבל זה מחצית מחייה של הלדינו. במה שאמור, בתקופה שקדמה למעם לועז, הרי שעדיין הייתה, היה רווח השימוש באות המרובעת, המנוקדת אפילו. זה השתמר באגדות של פסח שנתפסו גם במאה ה-19, בליבורנו, עם לדינו באותיות מרובעות מנוקדות. אבל, וכאן מה שראינו הרגע, זה ראשית כל דף מודפס, זה ספר. מיד כשראיתי שזה אותיות מרובעות, אמרתי, זה כנראה משהו לא שגרתי, כמו החומרים הרגילים שאני מקבל. המשכתי להסתכל והבחינו עיניי לצד ה... ראיתי מיד שזה מסודר בחרוזים, בבתי שיר. ואפילו שמתי לב שיש שורה קצרה, שורות ארוכות, שורות... שיש איזה שם בספרדית, כל איזה חרוז של פיה קברד או רגל שבורה. ועוד הבחנתי, לצידו של אחד הבתים האלה, כתוב באותיות קטנות יותר, יוסף. אמרתי, את זה אני הכרתי מהמחקר שלי ביוסף הצדיק, בקומנה של יוסף הצדיק. לפניי מחזה. מחזה שהדובר כאן יוסף, אחר כך מצאתי עוד דוברים אחרים. לא עמדתי איתו על המקר, הוא גם לא ביקש הרבה כסף. שילמתי לו מה שביקש, ולקחתי את זה כנוצא של על רע. רק ישבתי ללקות את הדפים האלה במסירות בעין קץ. איך ניקית אותם? דרכים רגילות, עם צמר גפן, אין חוכמות לדברים האלה. זה לא, אתה לא... תראה, במקרים קיצוניים אתה יכול להשרות את זה במים. אין סכנה, הדפוס לא ירד. אבל כאן זה הספיק ניקוי בשיטות רגילות. הצלחתי לזהות, אני לא אכנס כאן לפרטים, את הדפוס שבו הודפס הספר הזה, למרות שלא היה לו שער ולא קולופון. התברר שהוא הודפס בדפוס דגרה, שפעל בוונציה, בשלהי המאה ה-16, שנים אחדות עוד המשיך, במאה ה-17 ספרים בודדים נתפסו, כך שהשנה היא בסביבות 1600. והתברר לי שלפניי, דפוס קדום ביותר של מחזה קלאסי, ואני מדמה לזהות אותו עם מחזה שמופיע ברשימת ספרים שנרשמו אצל יהודי איטליה בכוח של האינקוויזיט של השלטונות, שלטונות הכנסייה, שלא היו כתבים אסורים בקרב יהודים. הם נדרשו להמציא בעלי ספריות רשימות של ספרים, ובשתיים הרשימות האלה מופיע מחזה בשם מעשה יוסף. אני נוטה לחשוב שזה המחזה שהוא כאן לפניי. המחזה הזה הוא אח לעוד שני מחזות נוספים שהגיעו בגניזה, הגיעו לנו אלינו דרך הגניזה הקהירית. אחד מהם הזכרתי קודם, כן. הקילנה שבתו לומד טורס נהרו, והשלישי הוא מחזה גם כן על יוסף, וזה מעניין לעניין אברהם טולדו, מחזה של נכתב על ידי נוצרי, גם ברטולומי דה טורס נהרו היה נוצרי,
שהוא עוסק בפרשת יוסף ואחיו, וגויר כהלכה לאותיות עבריות, והודפס באותיות עבריות. שלושה מחזות שנתפסו לפני כל מחזה אחר שנתפס באותיות עבריות. לא יידיש ולא עברית. בעברית יש לנו מחזה צחות ביחותא דקידושין של רבי יהודה של יהודה סומו, שהוא הגיע בכתבי יד אבל לא בהדפסה. כן, המחזות המודפסים בלדינו הם הראשונים שהודפסו באות עברית למעלה מ-100 שנה לפני הדפסת כל מחזה אחר בעברית או ביידיש. והלדינו מקדימה כאן את היידיש לא רק בבחינה הזאת, כי ראשיתה של הדרמה ביידיש הייתה של פורים שפיל, של מחזות וולגריים עממיים ביותר, ורק אחר כך מתחילים להופיע מחזות תנכיים וכן הלאה. וכאן אנחנו מוצאים לפנינו, כן, זה אחת ההוכחות החשובות על חשיבותה של מלאכת האיסוף הזה והצלה של ספרים, כי הספר הזה בקלות יכול היה לרחש על ידי איזשהו אספן, ואז הוא שומר את זה אצלו ואף אחד לא יודע על כך. אני מפרסם תמיד על הדברים האלה. כן, בצד איסוף הספרים, ותוך כדי אותה עבודה עם אספנים, התחילו להגיע אליי גם כתבי יד. וכתבי יד הם פרשה אחרת, יותר אפילו מרתקת מאשר זו של ספרים. כי ספרים נתפסים באקזמפלרים רבים, אמנם לא כמו בימינו, אבל 500, 1000 אקזמפלרים. ויש סיכוי שאחד מהם ישרוד, למרות שגם ספרים עבדו ולא, ואינם נמצאים בידינו. כתבי יד הם יחידאים. ולכן הם לפעמים מספקים לך חומר שלא תמצא אותו בספרים, והם משלימים עוד יותר את הפסיפס הזה של יצירה בלדינו. כן, הצטבר כאן אוסף של מאות כתבי יד, שהם מחכים לחוקרים, לצערי הרב, חוקרים צעירים. לא מעט בחורים עושים דוקטורט בתחום הלדינו, בעיקר באוניברסיטת בר אילן, אבל הם נרתעים מפני העיסוק בסולטרר. זה נראה להם מחסום בלתי אוויר. זה יותר קל לגשת לעיתונות הלדינו המודפסת, למצוא שם נושא מרתק מהחיים הסוציאליזם, נגיד, בסלוניקי, ולכתוב דוקטורט על הדבר הזה. זה חשוב, אני לא מזלזל. אבל מתוך כך, אנחנו צמאים למישהו שיקח לידו, כי כמה שאני מפרסם, כמה אני יכול, אני כבר נמצא אחרי הפסגה, או נגיד בפסגה של העשייה שלי, ועשיתי מה שעשיתי, ואנשים אחרים, אני מצפה עדיין שיעשו. אז אני אראה כאן דוגמה לאחד מהאוספים הגדולים של כתבי היד. כן. בתוך אוסף מאות כתבי היד שנמצאים כאן במכון, נמצא כאן אוסף עשיר ביותר, גדול ביותר, אפשר לראות מלא וגדוש, של דרשות של רב מודרני, בראשית המאה ה-20, זה למשל 1928, כולו, רובו ככולו כתוב בסולטרר, של רב שפעל בעיר חסקובו שבבולגריה. יש לנו רצפים של דרשות, זו דרשה לראש השנה, 1928, ואני מיידתי וסידרתי. יש לי כאן ראש השנה 1930, יש לי ראש השנה 1931, 1939, 1943, לא, 33, סליחה, 35, הכל ראש השנה. אתה יכול ככה לפרוס ולראות עד כמה הרב הזה מחדש משנה לשנה. מהעיון שעיינתי ופרסמתי אפילו משהו כאן, עודות זה בעקי ירושלים, מצאתי כמתגלה כאן עולם מיוחד, עולמו של רב משכיל בקהילה יהודית בבלקן. מה זה אומר? אצל היהודים הספרדים לא, הרפורמה לא פקדה את משכנות הספרדים. אומרת, הידוע השפעות, אבל לא נולדה תנועה רפורמית או קונסרבטיבית. מה שקרה אצל היהודים הספרדים זה היה במסגרת האורתודוקסיה. תזוזות רציניות, משמעותיות ביותר, ואחד מהם מתגלית כאן. רב שהשכלתו התורנית היא אולי לא משתווה לרבנים הגדולים שבמאות השנים שקדמו לו, אבל כנגד זה יש לו השכלה אירופאית מסוימת. הוא מצטט את גתה, הוא מצטט את אפלטון בדרשת חתונה. מצד אחד הרמב״ם, מצד שני אפלטון. זה לא מפליא אותנו, כי הרמב״ם בעצמו היה בעל זיקה לכתבים פילוסופיים יווניים,
והנה כאן אנחנו מוצאים את, את עולמו המיוחד של רב יהודי שמשתקף, וכמה שניסיתי לעניין בכך סטודנטים שיקחו את האוסף הזה ובאמת יכתבו עבודת דוקטורט על אותו עניין שאני מדבר עליו, עולמו של תלמיד חכם שיושב בקהילה בינונית בבולגריה, חסקובו, עלה אגב לארץ, ובסוף ימיו יש אפילו דרשות שכתובות בקורסיב שלנו, בקורסיב אשכנזי. אז זו דוגמה לאחד מהאוספים. יש כאן גם... היה מפעל ההצלה, או חלקו. אבל לאחר שהחל להתבסס מפעל ההצלה, הרי כצורך, אמרנו א', לומר את הבית והגימל. והבית והגימל זה מה תועלת יש בכך שישכבו החומרים האלה למעצבה על מדפי הספרים. שמעטים דורשים בהם. צריך לעשות משהו כדי להביא את זה. להפיץ את זה ל... כן, עכשיו, מתוך זה, בזה אני ראיתי גם שליחות נוספת. יש תמונת מצב שאני נלעיתי להתמודד איתה, והיא שגם אלה שמתעניינים בתרבות הזאת של שפת הלדינו, הם באים ממחוזות הנוסטלגיה ונותרים ממחוזות הנוסטלגיה. זאת אומרת, תן להם הקלטה, הנה קיבלתי היום הקלטה של זמרת מוכשרת שהייתה אצלי כאן, אופרי אליאז. כן. מבצעת באמת בצורה קול נעים, בצורה יפה. תן לציבור קונצרטים שמהם תשמיע גם את השירים שמכירים בדרך כלל, אל תפריז, כי אנחנו מדברים על הצער של אלפי שירים, משמיעים מתוכם 30-40 שירים בדרך כלל. ספר קצת סיפורים, קונסג'אס, קוונטוס וכן הלאה. ומילאתי כאן את חובתי למורשת אבותיי. באים לקורסים שהרשות הלאומית לתרבות הלדינו כבר, אני יודע כמה, 15 שנים כבר עורכת, אנשים משכילים. אבל הם כאילו אומרים, כאילו, אני לא אומר שממש מתבטאים בצורה כזאת, שבכל האמור בהשכלה יש לי את עמוס עוז ואברהם בית יהושע וסופרים ואני קורא וכן הלאה. כשאני מגיע ללדינו זה להתקרבל קצת בסמיכות של סבתא ולחוש את זה. עזוב אותי עם יצירה, זה כואב לי, זה כואב לי הדבר הזה, משום שבאמת אחד הדברים שלקחתי עליי זה לפחות לשנות את החוסר האיזון המשווע הזה שהיה בהתייחסות אל הלדינו, ההתמקדות. או בפולקלור, ויש חוקרים שאני מעריץ אותם על עבודתם בתחום הפולקלור, החל ממנדס פידל, דרך משה עטיאס, שושנה וייך שחת, ששיתפתי את הפעולה לפחות בשני מפעלים גדולים שלה. זה חשוב. עיסוק בפאזה האחרונה של היצירה בלדינו קופלס מהמאה ה-19-20, ביצירה תורנית קצת, זה מעט מאוד, קצת השתנה בשנים האחרונות בזכות באמת מי שמתמסר לזה כמו פרופסור צ'יניו מיוחס, אליזה צ'יניו מיוחס ועוד כמה, אבל כל החטיבה הגדולה של רצף היצירה בלדינו נשארה בלי נגיעה, ולכן אמרתי אם כבר תוך כדי מפעלי הצלה אלה, גם נסעתי לסופיה וצילמתי שם כתבי... אתה גם קרוב למשפחת צ'יניו. אני בן למשפחת צ'יניו, כן, בוודאי. בגנינה, תלמון. כן, היא בת דודה שלי, היא הייתה המדריכה שלך. כן, כן, ואליזה נשואה לבן דודי, כן. זוהי משפחה, אגב, ששורשיה באראגון, והיא התנצרה בחלקה וקיבלה את השם דה סנט אנחל, ואחד מבניה, לואיס דה סנט אנחל, היה בעצם המצנת המממן הגדול, לא מכספו, אבל בקונסורסיום גדול שעשה את מסעו של קולומבוס, יחד עם גיסו גבריאל סנצ'ס, שהיה שר האוצר של ממלכת אראגון. אז זה סיפור בפני עצמו משפחת צ'יניו. אז לקחתי לי למטרה, כן, אני גם נסעתי לסופיה וצילמתי שם כתבי יד חשובים ביותר וחשפתי יצירות, רק כדי לקבל את הרושם של התפקיד שיכול להיות לכתבי יד, עבודה מונומנטלית של אלנה רומאו, שהייתה עבודת הדוקטורט שלה על הדרמה והמחזה והתיאטרון בקרב היהודים הספרדים.
אז היא ראשית כל שם טוענת בעבודה שלה וגם הלאה ש, שזוהי סוגה אדפטדה או אדופטדה מאומצת, זאת אומרת שהיא חלק מתופעת ההשכלה. אני לא חולק לחלוטין עליה, אבל הנה אני חשפתי כאן שורשים קדומים מאוד של מחזה בקרב היהודים הספרדים, ולא רק השפעה של הגעת ההשכלה לאימפריה העותמנית. מה שחשוב זה היצירה שלה חושפת קיומם של 600 ומעלה מחזות שבוצעו בלדינו ברחבי הפזורה הספרדית. מאיפה היא אספה את כל החומר האדיר הזה? היא ישבה ונברה בעיתונות מהתקופה ומצאה שם לעתים נדירות או רצנזיות, לפעמים הודעה על קיומו של נשף שבו יציגו מחזה וכיוצא בזה דברים, ותוך כך אספה חומר עצום. כנגד ה-600 מחזות האלה עומד קומץ של מחזות שיצאו בספר, פחות מ-20 מחזות. ועוד מחזות שהיא חשפה, ואני בעקבותיה גם כן, בתוך העיתונות. העיתונות התפיסה גם מחזות. מגיע ל-30, 40, 50 מחזות שבידינו. אבל מתוך האוסף של 600 מחזות שהועלו בקהילות הספרדים, לא הותירו כאילו עקבות אחריהם. ואז אתה הולך לכתבי היד, בכתבי היד אתה חושף מחזות. מחזה כזה אני חשפתי בתוך כתב יד, בסיועו של ידידי דוקטור צבי קרן, שהוא חוקר יהדות בולגריה, שהוא חיבר אותי אל הארכיון המדינה של סופיה, של בולגריה בסופיה, ושם מצאתי שתי יצירות של אחד מגדולי המחזאים בלדינו, שעד לעבודתה של, או בעקבות עבודתה של אלנה רומרו, ידוע היה לנו רק שמו ושם המחזות שתרגם וחיבר. והנה שניים המחזות הנמצאים בידיי, אחד מהם כרם נבות, לוויניה דנבות, אני הוצאתי אותו לאור כחלק ממה שאני אספר מיד. אז אחרי שהצטבר החומר הזה, וראיתי שיש כאן יצירות שראויות, ושהייתה התעלמות מהן, מתוך כל התפיסה הזאת שלי, שפיתחתי בדוקטורט שלי, בספר הקובס של יוסף, הצדיק שזכה אחר כך בפרס טולדאנו, הרצף היצירה בלדינו, אמרתי צריך לעשות משהו ולפרסם. לקחתי עליי לפרסם סדרה של 10 ספרים שבה כל אחת מבין 500 שמאז גירוש ספרד תיוצג ולפחות ביצירה אחת. עכשיו, כשזרקתי את הרעיון, זה היה הרעיון שלא ידעתי איך אני אבצע אותו, כי מבחינת המאמץ, הכסף וכן, אבל באמת בתוך פחות מ-10 שנים הצלחתי להעמיד את זה על הרגליים, בתמיכות שונות שקיבלתי ממפעל הפיס, בשיתוף פעולה עם מרכז משה דוד גאון וכן הלאה, הצלחתי להעמיד באמת סדרה של הספר. האחרון, אגב, כבר לא התפסתי אותו והעליתי אותו כספר אינטרנטי, אבל 10 ספרים שהבטחתי היו, וביניהם באמת מיוצגת כל אחת מחמש המאות במה? לא סתם סדרה קלאסית של שירה קלאסית ודרמה, בין היתר שיריה של קלריס ניקוויצקי, משוררת מודרנית בתכלית, שכתבה שירה בהשפעתו של פדריקו גרסיה לורקה בצרפת, שאני הוצאתי גם את השירים שלה שנתפסו בספר וגם כאלה שליקטתי מתוך כתב עת ספרותי בספרד. צריך להסתכל על הרשימה כולה ולראות, זה נותן לך פנורמה של רצף יצירה בלדינו. תוך כדי זה, אני קטעתי מבואות, וחלק מהמבואות האלה, אני חושב שיש להם חשיבות רבה מאוד, תרומה חשובה לחקרי הלדינו. אני יכול לציין למשל את עבודתי בתחום הרומנסה, שאותו נוטים לשייך דווקא לסקטור של ספרות עממית, למרות שהוא בין לבין. לרומנסה אני נדרשתי במאמר מוקדם מאוד שפרסמתי בספר לכבודו של ספיחה, שבו עדיין נקטתי גישה, הבאתי איתי את הגישה המתמטית של תורת האינפורמציה. היום אני כבר לא מזדהה כל כך עם הקו שפיתחתי שם לגבי הרומנסה, אבל התרומות החשובות היו בספר על יוסף הצדיק, שם הקדשתי פרק, ואני חושב שתרמתי תרומה ראשונית חדשנית בקשר לרומנסה ולשלביה הראשונים, ופיזרתי, אני חושב, כל מיני, אני סבור ככה, אני יכולים לבוא לחלוק עליי, כל מיני דעות קדומות אודות הרומנסה. אחת הדעות המקובלות זה שהרומנסה זה ז'אנר שבעל פה, שמועבר בקרב נשים מדור לדור, הוא שייך לנשים, ונשים, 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 ונשים,
והיום שמואל רפאל גם מפתח את התיאוריה של השתקפות העולם האישה והיחס העוין של הגברים לרומנסה. צר לי, אני חולק עליו כמעט בכל דבר ודבר בעניין הזה. התיאוריה שאני פיתחתי כבר בספר, כל כך של יוסף הצדיק, הייתה שבמאה ה-15 הרומנסה נוטשת את טירות האבירים, כי הם מצאו להם כבר אופנות חדשות, זה מקרוב באו, מאיטליה בעיקר, ויכולה הייתה להיעלם לחלוטין מהנוף הספרדיאת שהיו מגיעים ארכיאולוגים וחושפים אותה, אבל היא מצאה מקלט אצל המוני העם בפלאסה, בכיכר השוק. בחצירות. לא, פלאסה זה כיכרות. זה הלב הפועם, מי שביקר בספרד היום יודע שעד היום, בערים עתיקות כמו סלמנקה, זה הלב הפועם של העיר, לא משנה כמה היא התרחבה ונבנתה מסביב. וחוגלרים, שאלה היו מבצעים המובהקים של הרומנסה, כנגד חוגלרים שהסתובבו בחצרות האבירים, יש לנו חוגלרים של כיכר השוק. ומתחילה מסורת, והרומנסה כתוצאה מכך מרחיבה גם את טווח הנושאים שלה, לצידם של מלכים, נסיכים, אבירים, מתחילים להופיע פשוטי העם, ממש מרתק העניין.